ואל שדאי. אברהם יצחק ויעקב ואל שדאי. ושמי השם לא נדעתי להם. שמי השם זה יותר גבוה, לאין ערוך, מאל שדאי. כמבואר ברש"י. אבל אל האבות השם לא נתגלה בשם המפורש. למה? הרי האבות היו יותר גדולים מאיתנו. נכון. יותר גדולים מכל אחד מישראל. אבל לא יותר גדולים מכלל ישראל. היחיד הוא פחות גדול מן העם. גם אם הוא צדיק. הצדיקים הכי גדולים, כתוב בספר אורות, הם אינם מגיעים לקרסוליים של כנסת ישראל. וכל עניין האבות זה היה כדי שיהיה עם. ועשך לגוי גדול. זה שינוי באסטרטגיה הרוחנית של העולם. שינוי מתוכנן מראש, כמובן. עד אברהם אבינו יחידים צדיקים. לא הרבה, אבל יחידים צדיקים. כל יחיד בשביל עצמו. מאברהם אבינו ועשך לגוי גדול. ככה ריבונו של עולם רוצה. שאנשים לא יחיו כיחידים, אלא כעם. הרבה אנשים יחד. והרבה אנשים יחד, זה יותר מסובך מאדם בודד. אדם בודד, חי לו, במרחב, עם בית קטן, כמה ירקות מסביב, וזהו. הוא, אשתו, ילדים. ילדים גדלים, נוסעים, מרחב אחר, שלום. הוא רצה שיהיו עמים על בני כדור הארץ. יצב גבולות עמים. שזה יותר מסובך. כמו שאדם הוא יותר מסובך מאשר אוסף של תאים ביולוגיים. ותא ביולוגי יותר מסובך מאין ארוך מאוסף אטומים או מולקולות. יותר מורכב, יותר מורכב, רוצה ריבונו של עולם. הוא רוצה שבמין האנושי יהיו עמים. ולכן צריך עם גדול, קדוש. והוא יתווה את הדרך לכל העמים. ואברהם, יצחק ויעקב, הם לא היו מיועדים להיות צדיקים פרטיים, אלא ראש חץ של עם. והם ידעו, ודאי הם ידעו, ועשך לגוי גדול. ואחר כך נמסר ליצחק. למה יצחק אבינו בחר בעשיו ולא ביעקב אבינו? מה, הוא לא ידע שעשיו איש שדה? ודאי ידע. הוא לא ידע שיעקב אשתם יושב בוענים? ודאי ידע. זה בתור אנשים פרטיים.
אבל בתור אומה, עדיף עשיו. כי יעקב אבינו איש רך, יבוא האויב, יאכל אותו. עשיו, זה איש מלחמה, אבל הוא רשע. הוא רשע, אני עושה את זה, עושה תשובה. אבל יעקב אבינו הוא רך. אבל רבקה לא הסכימה איתו, ובסוף גם יעקב אבינו, הוא כשצריך, הוא איש מלחמה. גם יוסף ואחיו. הזכרנו, זה לא ויכוח פרטי. הוא קיבל כותונת פסים ואני לא קיבלתי, נו באמת. מה, זה ילדים? זה לא מסביר. עקדת יצחק ועוד. זה מי יהיה ראש עם ישראל? האם עם ישראל יהיה כמו יוסף או כמו אחד? או ליתר דיוק, כמו יוסף ואחים מצטרפים, או כמו האחים ויוסף מצטרף. זה ויכוח עצום. הם, אברהם, יצחק ויעקב, הכנה לעם. וקרה נס. עם שלם, שהוא כמו אברהם, יצחק ויעקב. מישהו שאל אותי, האם עשיו היה יהודי? תשובה. הרי הוא היה בן, זה המשך השאלה. הרי הוא בן של יצחק ורבקה, כמו יעקב. תשובה, הוא היה יהודי מומר. טוב, אבל יהודי מומר, הוא יהודי. ישראל, אבל בשביל חטא ישראל. ישראל. אבל אז זה היה יחידים. הוא חטא פשע, הוא בחוץ נגמר. שלום. הוא כבר לא. יעשה תשובה, יעשה משהו אחר, אז הוא כן. אבל לא עשה תשובה, אז הוא בחוץ. עכשיו יהודי הוא לא בחוץ. יש לו מטריה של כלל ישראל. כמו שכתוב, 5 פעמים, לא זוכר כמה, 3 פעמים, מספר הזוהר, על הפסוק. בתוך עמי אנוכי יושב. אתה יושב בתוך העם. אתה מוגן על ידי הסגולה האלוקית של העם. במטריה של העם. גם אם אתה חוטא פושע, אתה בפנים. ויהודי ישראל בשביל חטא, ישראל. וכן, גם הזכרנו. גאונים שקוראים לספר שמות, הספר השני, החומש השני. אני יודע לספור, 2. לא, הוא שני לראשון. הראשון והשני הם דבר אחד. הראשון הוא הכנה לשני. והשני הוא ביטוי של הראשון. השני הוא הראשון בצורה של עם. זה אותו דבר. עם ישראל זה אברהם, ישראל ויעקב. אבל בצורה של עם. זה מוזר, כי בעם יש הרבה יחידים. יש יחיד כזה ויש יחיד כזה. יש צדיקים, יש רשעים, יש כל מיני אנשים. מי שצדיק, ברוך השם, מי שרשע, שלום. אם אתה אומר ככה, אתה לא הבנת מה זה עם. אתה חושב שעם זה אוסף של יחידים. ככה חושב אריסטו. ככה מזכיר הרמב״ם במורה נבוכים. כי הוא מדבר אל חסידי אריסטו. אבל לא, לא ככה חושב אפלטון, רבו של אריסטו. עם זה מהות. עם זה אורגניזם. הגוף של אדם. זה לא אוסף של תאים. או אפילו לא אוסף של איברים. זה אורגניזם עם יחסי גומלין.
בין האיברים. והמוח נותן פקודות לגוף. המוח נותן פקודות, גזע המוח נותן פקודות לריאות. ריאות עושות צ'וק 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 צ'וק. ומזרימות חמצן לדם. כי אם אין חמצן לדם, הכל נרקב. והדם מזרים, והלב מזרים דם למוח. כי אם המוח אין לו חמצן, הוא לא מתפקד, הוא מתעלף, הוא לא יכול לעבוד. ואם זמן ניכר אין לו חמצן, חל בו ריקבון בלתי הפיך. אי אפשר לתקן. לא יודע כמה, 4 דקות לא בא חמצן למוח, המוח נרקב, לא שווה. אז זה יחסי גומלין. המוח נותן פקודה לריאות להכניס חמצן, ואדם עם חמצן מגיע למוח. וככה שאר איברים, כי אדם הוא מתלכלך, אז הכליות מנקות אותו, וגם יש לב, שזה משאבה, צ'וק צ'וק צ'וק. וגם הפה, מכניס אוכל לפה. והקיבה מעכלת. והקיבה כדי להקל היא צריכה דם. הכל זה אורגניזם. מקבלן דן מן דן. כמו המלאכים. מנחת רוח, מקבלים זה מזה. מנחת רוח, לקדש, לשם. הכל, וגם הרגליים. איך תלך בלי רגליים למטבח לאכול? וחזים לידיים, ובלי העיניים לא תדע מה אתה אוכל, וכן הלאה. האומה זה אורגניזם. שצריכים את כולם, וכולם תלויים וכולם, ואם הייתה חסרה שפחה אחת, מקרה במתן תורה, אי אפשר לתת את התורה. גם היא נצרכת. הכל נצרך. הכל כל כך מורכב. בגוף האדם. קל וחול, כל מה שתיארתי קודם, זה גם בבהמה. האדם הוא עוד יותר מורכב. עם זה לא אוסף של יחידים. מודולרי. יחיד יותר, יחיד פחות. לא. זה דבר חי, אורגניזם. ולכן, גם... היחיד באומה שהוא נופל, מסתבר, הוא מוגן על ידי בתוך עמי אנוכי יושבת. הוא מוגן על ידי הביטוח הלאומי. כמובן, הביטוח הלאומי, לא בגלל שיש ביטוח לאומי, אתה יכול לומר, בשביל מה לעבוד? יש ביטוח לאומי. יקבל, איך זה נקרא? אפילו באבטלה, ביטוח לאומי. למה לי לעבוד קשה? לעבוד קל, ויקבל השלמת הכנסה. לא, זה לא מציני. אז גם אדם לא יכול לומר, אני עושה עבירות, יש לי ביטוח לאומי. זה פרשת לרבות, הרבה ותצמאה בשרירות ליבי אלך. הרי יש לי ביטוח לאומי. יכול להיות שיש לך ביטוח לאומי, אבל אתה מקלקל את האומה, וגם אתה תיתן את הדין. זה לא מרשה לך לעשות עבירות. אבל אם אתה עושה, אתה מוגן. והתכונות של אברהם, יצחק ויעקב, נהפכו לתכונות לאומיות. כל עם יש לו מלאך. כל עם יש לו אידאה לאומית. יש לו אופי. אפשר לקרוא לזה מלאך של העם. אפשר לקרוא לזה השר של העם. אפשר לקרוא לזה הפסיכולוגיה הלאומית. אפשר לקרוא לזה הגניוס הלאומי. אפשר לקרוא לזה אידאה לאומית של העם. וגם לנו יש אידאה לאומית. מה זה האידאה הלאומית שלנו? לדעת את השם.
ככה אומר הרמב״ם. בהלכות עבודה זרה, סוף פרק א', שנעשתה אומה היודעת את אלוהים. אפשר לקבל הרמב״ם הלכות דעות, הלכות עבודה זרה. זה אומה. טוב, זה אברהם וישראל ויעקב, שהם יודעים את השם. אברהם וישראל לדעת את השם, זה לא רק שיעור אמונה, זה כל החיים. אומר הרמב״ם, נעשת בעולם אומה שיודעת את השם. נעשת בעולם אומה שיודעת את השם. כמו שאברהם וישראל ויעקב ידעו את השם. לדעת את השם, מסביר הרמב״ם, סוף מורה נבוכים, זה לא עניין לימודי לבדו, זה עניין לימודי קיומי. מביא ירמיהו ט', לא יתעלה לחכם בחוכמתו, לא יתעלה לגבורתו, לא יתעלה לאשר בו שרוקים, וזאת יתעלה למתעלל, השכל וידוע אותי. אבל, אומר הרמב״ם, זה לא סוף הפסוק. כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי, זהו השם. כלומר, השם עושה, צריך השכל וידע אותי. אבל מה לדעת על השם? מה לדעת? לדעת שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף? לא. גם זה צריך לדעת, אבל לא בזה מדובר. אלא מה צריך לדעת על השם? צריך לדעת שהשם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. זה מה שצריך לדעת. וגם לדעת. כי באלה חפצתי. אז גם אני צריך לעשות חסד, משפט וצדקה בארץ. ויש לך ספר, ספר טוב, שמסביר איך השם, איך השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. כן. חומש בראשית. שמות ויקרא במדבר דברים. וכל התורה שבעל פה. זה מסביר איך השם, איך השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. ואיך אנחנו צריכים לעשות? זה נקרא לדעת את השם. הלכות דעות לרמב״ם, זה לא דעות, זה מידות. זה, כן. לדעת שצריך להיות עם מידה כזאת ולעשות. כל התורה זה לדעת ולעשות. להאמין ולעשות. אפשר לקבל ספר שמונה קבצים כערך א', להאמין ולעשות. זה הולך יחד. אם אתה מאמין ואתה לא עושה, אז אתה לא מאמין באמת. אתה יודע שאתה חייב לי כסף כבר שנתיים? בוודאי, בוודאי שאני יודע. אצלי חוב זה קדוש. אני יודע ואני מאמין, ואני יודע שאני חייב לך וחוב זה קדוש. אבל אתה כבר אומר את זה שנתיים? בוודאי. שנתיים אצלי זה דבר קדוש. ומתי תחזיר לי? אתה מאכזב אותי. אני מסביר לך שאצלי חוב זה דבר קדוש, ואתה נתפס לפרטים, מתי אני אחזיר. אני מאוכזב ממך. אני מאוכזב ממך שככה אתה מדבר, ככה. אז זה לא אמיתי, זה רק לדבר, לדבר, זה הוצאה חדשה. מה? לא, זה היה בהתחלה. שהיהדות זה להאמין ולקיים. להאמין ולקיים, זה ברור. אם אתה לא מקיים, אז איזה מין אמונה זאת? הוא אומר, הנוצרים זה להאמין. להאמין שראוי שיהיה ככה. ולכן, אם נותנים לך סתירה, אז זה בדיוק. אז זה
זאת סתירה. אבל אנשים לא יכולים ככה להתנהג. זה בשביל צדיקים עליונים. סתירה עוד סתירה. אדם פשוט, הוא לא יכול ככה להתנהג. אבל זה לא בשביל לקיים. זה בשביל לדבר. אז בשביל לדבר מה הבעיה? לדבר. זה זול לדבר. אם הם אלה זה לדבר, לדבר הרבה. הרי אם הם אלה לא צריך לקיים. אבל... מה? רש? רש למיטב, יכול להיות. רש למיטב. חשבתי שזה בקבוצה. רש למיטב. רש למיטב. להאמין ולקיים. זאת היא הסגולה המיוחדת של כנסת ישראל. האמונה היא היסוד העיקרי, אבל אינה מתבססת, אינה גומרת את מגמתה, כי אם בצירוף המעשה. מה יותר חשוב, אמונה ומעשה? זה לא יותר חשוב, זה דבר אחד. אמונה שלמה היא ולידי קיום. וכדי להאמין במה שיש אפשרות לקיים, צריכים משקל. זה לא, לא כל דבר אפשר לקיים. זהו משקל התורה. האוחזת במשפט לפי כוח האדם, הנוצריות אומרת להאמין. אבל אינה יכולה לקיים. אבל כן אומרת היא שיותן לכי שני, שנייה, למכה אחת. מובן שבקהל אפשר רק להאמין שמידה זו היא נשגבה, אבל לא לקיים. בקהל. יחידים כן. יחידים ככה נהגו. אבל שם טוב, היה רב אחד שלא אהב אותו, היה מדבר עליו כל הזמן רעות. הוא היה שולח שליחים לרב הזה, שיספרו לרב הזה דברים, שיצא לבן שם טוב, שלא כל כך תקינים, כדי שהרב יוכל להתקיף אותו. כן, זה. נחת רוח לרב הזה. אבל שם טוב זה לא בחת רוח. וזה ממשית, לכי. וזה, אבל שם טוב, זה לא אנחנו. ולכן, כשהם אומרים להאמין, הכוונה להאמין ולקיים. כשאומרים ללכות דעות, דעות ומידות. כשאומרים לדעת את השם, השכל ויודע אותי, הכוונה, חסד משלוש דרכה בארץ. ומה? היודעת את אלוהים. אמר הפילוסוף הצרפתי, סארטר, לאומה הישראלית אין מהות. מה זה אין מהות? עובדה, יהודים מאופי מיוחד. זה תוצר סוציולוגי. הרדיפות, התביעו באומה את המעלות האלה ואלה. כלומר, אין לנו מהות. אנחנו תוצר של ההיסטוריה, קוראים להשקפת העולם הזאת שלו אנטישמיות עדינה. הוא לא אנטישמי לתת לנו מכות, אלא הוא גוזל מאיתנו את מהותנו. אבל לפני מותו, הוא חזר בו. זה היה בעיתון אנגלי, ניוזוויק, אמריקאי, ניוזוויק, שהוא אמר שעם ישראל יש לו מהות. ומה המהות של עם ישראל? לדעת את השם. בשביל אתאיסט לא רע. לא רע. גזרתי, צילמתי, הכנסתי ביתורי כהנים. אחד מיתורי כהנים הראשונים אפשר למצוא את זה. הצילום של הניוזוויק פלוס התרגום כמובן מאנגליזי לעברית. זה המהות של המשרד. לדעת את השם. רק להבין מה זה לדעת את השם. לדעת הוא לקיים. אלה התכונות של אברהם, יצחק ויעקב
נהפכו תכונות שלנו. אבל זה יכול להיות. יש אבא, יש לו בנים. אחד הוא כזה, אחד הוא כזה. אחד הוא ישמעאל, אחד הוא יצחק, אחד הוא עשיו, אחד הוא יעקב. כור הברזל של מצרים. יש דבר כזה בעיבוד מתכות, מטלורגיה, כור. לוקחים כור, שמים מבנים ברזל, שמים נגיד בימינו פחם, ומקבלים פלדה. פלדה זה פלא, כי ברזל יש בעיה. יש לך חרב של ברזל, אתה עושה למישהו בוינג על הראש, נשבע. אז עשו, היו עושים חרבות כבדים, יצרים עם שני ידיים, אז יש אפשרות לקחת את הברזל, לחמם אותו אדום, ולתת לו להתקרר לאט. אז הוא לא נשבע, אני לא לקח חרב, עושה לו אקורדיון. אי אפשר ככה לעבוד. אז אפשר לחסם את הברזל. מחמנים, מחמנים, שמים במים, זה חזק. בוינג, נשבע. המציאו את הפלטה. זה פחם. אטומי פחם משתלבים בין אטומי הברזל. ואז זה גמיש. וולינג. כמו כזה סרגל. שמוכרים בשקל, ונתנו. זה פלדה. זה פלא כזה. כבר הערבים ידעו לעשות פלדה. פעם הערבים היו שיא התרבות האנושית. עכשיו תקועים כבר 400 שנה דורכים על המקום. מדעית, חברתית, דתית, רוחנית, כלום, לא יודעים לעשות כלום. כבר ראיתם משהו תוצרת ערבית? רק טישו. הם לא יודעים, נכון שיש מפעלים, אבל זה מפעלים כל זה שבאים מאמריקה, מהמערב. היו לו עושים חריצים בחרב, ושמים על פחם, שמים על זה פחם חם, מחממים ומשפשפים ומחכים ומחכים. הרבה זמן היה להם חרב מפלדה. דקה, חותכת, חזקה, יכלו לחתוך סוס לשניים. פעם הערבים, עכשיו אחר כך, שקעו. ברוך אתה השם, המעריב הערבים, שוקים. זה כור הברזל. כור הברזל התניע את התכונות של אברהם, ישראל ויעקב בתוך הנשמה הלאומית של עם ישראל. יש נשמת הפרט, יש נשמת האומה. כנסת ישראל, הצדיק הכי גדול, הוא לא מגיע לקרסולי של כנסת ישראל. כי זה נשמת הפרט, זה נשמת הכלל. איך קוראים לנשמת האומה הישראלית? יש לזה שם. שכינה. השוכן. השוכן איתם בתוך תומתם. ושכנתי בתוכם. השכינה זה אור אלוקי ששוכן באומה. זה נשמת האומה. השכינה. אותו דבר. אפשר לומר שכינה, אפשר לומר נשמת האומה. ואפשר לדעת מה כתוב בנשמת האומה? בוודאי, אפשר לדעת מה כתוב. תלמוד בבלי, בירושלמי, גם ירושלמי. אותו דבר, נשמת האומה, שכינה, תורה שבעל פה. תורה שבכתב זה משהו אחר, זה אלוקי. תורה שבעל פה זה אלוקי דרך האור האלוקי ששוכן באומה. תורה שבעל פה זה השכינה.
אותו דבר. אתה רוצה לדעת מה כתוב בנשמת האומה? תורה שבכתב. גם תורה שבכתב, כמובן. אם כן, ריבונו של עולם יצר עם. וזה ספר שני. אותו דבר בראשית, אותו דבר שמות. זה אותו אור בצורה של פרט, זה בצורה של כלל. כמובן, אם הפרט אפשר לקבל או לטריה חלק א' וב' ככה. אם הפרט הוא יוצא מתחת המטריה, הוא אבוד. בחלק א', זה גם נמצא באורות. אהבת עולם אהבתן. אהבת עולם אהבתן. עמוד ראש ממלף. אהבה רבה. יש נוסח אשכנז, אהבה רבה. נוסח ספרד, אהבת עולם. זה מחלוקת אם השם אוהב אותנו אהבת עולם או אהבה רבה. ולא ולא דברי לו כאילו חיים. אפשר גם אהבת עולם, גם אהבה רבה. כל חשק העבודה. אדם יש לו חשק לעבוד את השם. שמחת מצווה. התמדת תורה. ברק חידושים. והתנוצצות רוח הקודש. זו מדרגה גבוהה, רוח הקודש. בלב השרידים אשר השם קורא. כוונת התפילה. ואור שלהבת יה. כל אלה, ועוד, ותולדות הנשמות בשלימותן. נשמות, עליונות, נולדות, בכללותן ותמותן, מוכרחים להיפגם. אם בא הכנסת יסוד הפירוד בכללות כנסת ישראל. צדיק עליון עם כל המעלות האלה, אבל יש לו פירוד מכנסת ישראל, זה נפגם. ואוהבי השם, ויראיו באמת, וחושבי שמו, הם הם העומדים בניסיון לסבול כל צער ועלבון מכל צד ועבר. כמו הרב קוק, שירו עליו מכל הכיוונים. החרדים ירו עליו, החילונים ירו עליו. החרדים ירו עליו כי הוא אהב את הציונים. הציונים ירו עליו כי הוא אהב את החרדים. ירו עליו בשני הכיוונים. ולמוד אכן נגד כל כוחות עליונים ותחתונים החפצים לבלי הנחלת השם ולהפריד את האומה האחדית היחידה במלוא עולמים. הם הם בנים לכנסת ישראל שהם רובצת עליהם. מקורות בחלק בית של הרב ציונה. אותו דבר כתוב בסגנון אחר. בספר פרי הארץ של רבי מנחם מנדל מויטבסק, מתלמידיו של הבעל שם טוב שעלה לארץ. אותו דבר במילים אחרות. שבין כך ובין כך קרויים בנים, והוא
סוגריים, שאינו נוהג ביחס זה, מפריש עצמו מן הכלל להיות הוא פרטי, והשפעות כללות ישראל אין לו חלק עמהם. אותו דבר במילים שונות. או בעוד מילים, בית דוד דרוש וב. מי שכתב בית דוד, זה נחלת דוד. איך קראו נחלת דוד? בעל נחלת דוד. אולי רבי דוד טביל. מי כתב את המשנה ברורה? מה חפץ חיים? מי כתב את השגת אריה? נו, הוא בעצמו. כן, כותב הבית דוד. כאשר, כמו, כאשר העובד עבודה זרה כופר באחדותו ידבר שמו ומשתף לו דבר אחר, ככה לעומת זה, אבון המחלוקת ופירוד הלבבות בין אנשי האומה הישראלית הוא עצם הכפירה, כמו כן באחדותו ידברך שמו, כי שורש אחדותו ידברך שמו מחייב שיהיו כלליות העם הקדוש הישראלי מתאחדים יחד באהבה ואחווה ורעות, אגודים יחד צמודים כאיש אחד מבלי שום פירוד והתחלקות, כי כן כאשר הבורא ידברך שמו הוא האחד הפשוט ההחלטי, ככה לעומת זה העם הקדוש הישראלי, ביות נשמתם אצולה ממקור האחדות, כאשר כינו החכמים האמיתיים חלק אלוקם ממעל, מחויבים להתאחד יחד, צמודים וקשורים זה בזה, יותר מהתאחדות הגוף האחד המחובר מאיברים רבים, כי אחדות העם הקדוש הישראלי מעיד על אחדותו ידבר שמו, ולזאת מבואר אבון המחלוקת, כי הוא ממש כבוד הזרה, יען כי הפירוד ההווה מן המחלוקת הוא היפוך האחדות, הוא כאילו מעיד על עצמו שאין לו חלק ולוקי ישראל. אם כן, אנחנו עם, וכל יחיד הוא חלק מן העם. כל אלה דברים חדשים שלא שמעתם 2000 שנה. כי בגלות חדלנו להיות עם. הפכנו ליחידים. במקרה הכי טוב, קהילה. טוב מאוד קהילה. עיין במאמר של הרב סולובייצ'יק, כל דודי דופק. קהילת ההוד, קהילת ההדר, קהילה. אבל עכשיו, אנחנו חוזרים להיות עם. ולכן, זה חדש. זה ישן שנשכח. כי בתורה, אנחנו עם. בית ראשון, כלל. בית שני, פרט. בית שלישי, כלל ופרט. בית ראשון היינו עם, בית שני לא היינו עם. היה שלטון יווני, שלטון כזה, שלטון פרס, אבל היה מרד החשמונאים, מה, אוסור, זה היה זמני, ואחר כך זה דאח, והרבה מלכי חשמונאי היו רשעים גדולים, לא... אי אפשר היה לנוק קדושה מן העם. אלא יחידים. הנבדלים מטומאת עמי הארץ. כל זה מוסבר במאמר הגדול, מהלך האידאות. עוד יחיד, עוד יחיד, עוד צדיק, עוד צדיק. יש צדיקים, יש תלמידי חכמים, ויש עמי הארץ. הסבה מקצועית. מכלל לפרטים. הצבא לחם, ספג מכה אדירה. אומר הגנרל, תתפזרו, כל אחד בשביל עצמו. התפזרו, החיילים האמריקאים, בג'ונגל של בורנאו, כל חייל שורד לעצמו.
אחרי 20 שנה שנגמרה המלחמה. איך הוא יכול לדעת שנגמרה המלחמה? הוא ממשיך בג'ונגל. אחרי 20 שנה פגש אנשים, אז מה אתה עושה פה? מלחמה. נגמר 20 שנה. איך הוא יכול לדעת? מסכן. התפזרו. כל אחד בשביל עצמו. אם נשאר יחד, יקו אותנו. כבר ירמיהו ידע שזה מה שיקרה. ולכן ירמיהו, והמלך יושיהו, שגם היה צדיק גדול, הכשירו רבנים, רבני פרט. בבית ראשון היו רבני כלל, תלמידי חכמים כלל. בית שני הכשירו, עוד לפני החורבן, רבני פרט. ישעיהו, ירמיהו ויושיהו. אם בסוף לא יהיה חורבן, אז למדנו סתם. איך אומרים? שאלה יהיו הצרות שלנו. כמו שאני אומר לאמא, תלכי עם הילד לרופא. על דבר כזה הולכים לרופא. חוזרת, הלכתי לרופא, בזבזתי שעתיים ו-120 שקל. אין לו כלום. אשריך. שכל החיים יהיה ככה. תלכי לרופא סתם. אבל זה לא היה סתם. וזאת הייתה גלות יוחניה. אשר הגלה נבוכנצר, נבוכנצר מלך בבל. כל אלה הרבנים, פרט, גלו לבבל לפני האומה. וכשהאומה הגיעה לבבל, חיכו להם הרבנים. לבושי לבן, אתה פה, אתה פה, אתה פה. אחרת זה מהגרים, זה קטסטרופה. היו שם. כלומר, נבוכדנצר, הרשע, שהגלה את המלך יוחניה, וכל השרים, וכל הרבנים, הוא חשב שבזה הוא יחליש את האומה, הוא לא ידע שבזה הוא בונה את הנצח של האומה. הם הכשירו רבני פרט. כל זה מבואר בעריכות גדולה, בהקדמת הנציב, קדמת עמק לפירושו על שלטות רב החי גאון. ובית שני היו רבני פרט, פרט. בית ראשון כלל, בית שני פרט, בית שלישי, כלל ופרט. פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כלל שיצר לפרט, פרט שיצר לכלל. זה בית שלישי. עכשיו אנחנו בונים בית שלישי. הרב נבן סל הוא בעד בניין בית המקדש. לא מעשית. כי זה יעשה... זה מלחמה ויארגו אנשים, אבל הוא בעד בניין בית המקדש. שני, לא שלישי, שני. אבל שני נחרב, שיפוץ. אבל כדי לבנות בית המקדש צריך כל מיני נביא. לא, לא, לא. זה לבנות בית שלישי, אבל בית שני לא צריך נביאים. זה שיפוץ. אם אתה רוצה לבנות עוד קומה פה, צריך אישור של הוועדה של העירייה, למה לוקח 10 שנים. אבל אם הקיר הוא סדוק, אין בעיה, אתה יכול לתקן את הקיר. וכיוון שפה בישיבה הרבה פעמים היו סדקים בקירות, בא המהנדס המחוזי ואמר, צריך לתקן, תיקנו והגדלנו. בזכות הסדק, כמו שכתוב, סדק, סדק, תרדוף. לכן, אבל אנחנו אומרים, לא, לא, אנחנו לא בונים בית שני. אנחנו בונים בית שלישי. זה משהו אחר. זה הכלל. וגם הפרט. כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. כן, הוא רצה לשאול, הפרט הזה, ששייך לכלל. כמו שכתוב לו בחולצה, ירושלים לב האומה.
כלל. המהר"ל בנצח ישראל ד' הוא אומר שבית ראשון היה בנוי על מעלת הכלל ובית שני על מעלת הפרטים. נכון, מה שאמרתי. סליחה, כאילו שבית ראשון מעלת הפרט, שפרט הקדוש, ובית שני על מעלת הכלל, אבל זה היה חורבן בסוף. כן, זה משהו אחר. עיין במאמר שלי, שכחתי. בספר המקדש הרטוב. מאמר שנקרא, למעלת בית שלישי. שם זה מוסבר. על פי הספר, שכחתי. של הרמח"ל. מה? למקדש, למשכנה, משכן עליון. משכן עליון. זה ספר של הרמח"ל מסביר כל זה בריחות. אבל כרגע אנחנו מסבירים מאמר מלא רידות. כלל, אומה גדולה, דוד המלך, פרט, בית שני, צדיקים, תלמידי, חכמים, קדושים, אדירים. בית שלישי, כלל ופרט, פרט וכלל. חוזרים להיות כלל. שכחנו. החרדים הם לא יודעים בדיוק מה זה כלל. כי הם משמרת הפרט. והציונים לא יודעים מה זה פרט. אבל כלל הם יודעים. צבא זה שיא הכלל. אדם בצבא הוא בשביל הכלל. פעם מישהו הראה לי מאמר, נלחם את יום הכיפורים, אחד ירינו אותו, קצין, הולך למילואים, אוף, אוף, טוב, נו, הולך למילואים. יושב לו על החבילה, טוב, נו, במחנה, מחכה, וזה, והוא מתאר מה עובר עליו. הוא אומר, לאט לאט אני נעשה יותר כללי. יותר כללי, יותר כללי, יותר כללי. אמרו לי, תראה מה כתוב פה. אמרתי, וזה כתוב בספר אורות, מה החידוש? אידיוט, הוא לא קרא ספר אורות. הוא לא קרא זה, שכחתי. הוא ספר אורות, בלי שקרא ספר אורות. הוא נעשה כללי. אז הציונים, כלל, החרדים, פרט. וצריך, כלל הוא פרט. צריך שהציונים יהיו חרדים, והחרדים יהיו ציונים, ושאנחנו נהיה מיותרים. לא יצטרכו אותנו, כי אלה, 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 מיותרים. תספיקו הרבה לפני שנהיו מיותרים, ללמוד, לגמור, שס, פוסקים הרבה, הרבה. וזה... החרדים הם כמו חכמי בית שני. וזה מעט? לא! זה עצום. והציונים הם כמו הלוחמים של בית ראשון. למשל, המלך אחאב. אחאב, איזה... רשע מרושע. אבל השם עשה לו ניסים לאחיו. איך זה יכול להיות? כתוב במשנה, וזה אחיו ואין לו חלק לא למבא. סנהדרין, פרק י"ד. בגמרא כתוב, יש לו חלק לא למבא. דורשי רשום אותם. שנאמר לי גלעד, מי שעשה את הדבר הכי גדול, שבאפשר לקבל ספר אורות, שבגלעד, הוא, גלעד, יש לו חלק לא למבא, וזה המלך אחאב. שהיה לוחם וחץ נתקע בו, והוא היה מדמם, וכל תחתית המרכבה הייתה מלאה דם, והוא המשיך ללחם. אם היה נופל, כל הצבא היה נופל. עולם הבא. עמוד פדלת. הנפש זה פסקה שהרגיזה הרבה חרדים. עדיין מרגיז. וגם תרגיז. הנפש של פושעי ישראל שבקביתה דמשיכה אותם שהם מתחברים באהבה עלייני כלל ישראל, ארץ ישראל ותחילת האומה, היא יותר מתוקנת מהנפש של שלומי אמוני ישראל. חרדים
שאין להם זה היתרון של הרגשה העצמית לטובת הכלל ובניין האומה והארץ. אבל הרוח הוא מתוקן הרבה יותר אצל יראי השם ושומרי תורה ומצוות. אף על פי שהרגשה עצמית והתעוררות של כוח פעולה בניין כלל ישראל אינם עדיין במצוות אצלם. כמו מה שאין אצל אלה שרוח יבעים אשר בתוכם מאחר את ליבם עד כדי להתקשר בדעות זרות מעשים המתמים את הגוף ומונים מורה רוח מלתקן וממילא סובלת גם הנפש מפגמיהם. רוח נפש ותיקון שיבוא על ידי אורו של משיח שיעזור לזה הרבה דבר דבר התפשטות של תלמוד רזיות תורה וגילוי אורות חוכמת אלוהים בכל צורות הערוי על יגלות ושיעשו ישראל אגודה אחת, ותתוקן הנפש של היראים שומרי תורה, על ידי שלמות הנפש של הפושעים הטובים, טובים ביחס לענייני הכלל, בתקוות גשמיות ורוחניות, המושגות, בקרה, בקשה האנושית, והרוח של הפושעים האלה תתוקן, על ידי השפעתם של יראי השם, שומרי תורה וגדולי אמונה, וממני יבוא לאלה ולאלה, אור גדול, מופע תשובה, שלמה תבוא לעולם, ואז יהיו כישראל מוכנים לגולה. הצדיקים העליונים, מראה די נשמתה, נפש, רוח, נשמה, הם יהיו הצינורות המאחדים שעל ידם יבוא שפע אור הנפש מסול ימין, ושפע אור הרוח מימין שמאל, ותהיה שמחה גדולה. הרב קוק נשאל ויגרת, איפה הוא יגריל את זה? שהנפש של פושעי ישראל, המחוברים לכלל, היא יותר גדולה מהנפש של שלומי אמוני ישראל? הוא ענה באיגרת. נו, זה כתוב באריזל, נו. זה שכח. זה כתוב באריזל. לגבי אחיו. ככה הוא אומר אריזל לגבי אחיו. אפשר לקבל אריזל? מי שיש לו מחשב לחפש שער הגלגולים אחר שער הגלגולים פרק ה' אולי שער הגלגולים אחר כן למה הוא נחשב למה נבנה בית מקדש בלי רוב עם ישראל? ודאי, ישראל היה פה, אלא מי היו פה בריטים? בסדר, אז אתה שואל איך בנו בית המקדש, אבל בלי שרוב עם ישראל לא היה פה. הוראת שעה של חגי הנביא. חגי הנביא קיבל הוראה מהקדוש ברוך הוא. אתה מתבקר עם חגי הנביא? בסוף אתה תתווכח עם הרם שלך. זה מתחיל בחגי הנביא, וזה ממשיך. כן? זה בפירוש של הרב, בנספחים. אה, יש נספחים? יש לי פירוש על זה? בפירוש של ספר אורות. על פי דלת זה כבר... אה, כן. אה, יש על כל ספר אורות. כבר שכחתי שיש לי פירוש על כל ספר אורות. נכון, אולי, אולי. פדלת. הצעה חדשה, יש כל ספר. שכחתי שיש פירוש על כל ספר. זה לא אני כותב. זה אחד מהשיעורים שלי, הוא רושם. אז אני כבר שוכח מה... זה טוב. הוא ממשיך, הוא ממשיך. מה הוא עושה עכשיו? אורות התשובה, אורות התשובה. טוב, גם אורות הקודש, חצי כרך א', נעשה, זה תקוע, שכחתי למה. אז אורות פדלת. נו, נראה. עמוד פדלת. איזה פסקה זה, שכחתי. פה זה לא לפי עמודים. מה? מם ג' של אורות התריה מם ג'. אורות התריה מם ג'. הנפש של פושעי ישראל. יפה. איזה ים.
מי יכול לקרוא כל זה? נספח. נספח 120. מישהו יכול לקרוא כל כך הרבה דברים? זה לא משהו. הנפש של פושעי ישראל, הנפש. זה דווקא מעניין הספר הזה. אני שוכח. כל שיעור, על כל דבר אני אומר דבר אחר. אז זה מעניין. טוב, בקיצור. ככה אומר אריזל. ש... לא בטוח שזה פה בערות. לא, כי יכול להיות ש... כשנתתי את השיעור הזה, עוד לא התפרסמה האיגרת הזאת של הרב קוק. אז לכן יכול להיות שזה לא מופיע פה. התפרסמה יותר מאוחר בשחרתי שמו. עיתון של ישיבת מרכז הרב, עיתון, חוברת. איך? לא גנזריה. שם אחר. יצא הרבה פעמים ואחר עכשיו כבר לא יוצא. לא גנזריה. איגרות דברים. מה, לא מצאת במחשב? שער הגלגולים? שער המחים ויטל? אולי חלק, פרק ה', אולי, לא פרק, זה נקרא הקדמה ה', אולי אין מנוע חיפוש. אני ממנה אותך, מחפש. מה? הוא מצא? הנה, הוא מצא. איזה חיים ויטל. חיים ויטל. או, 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 או. ושכחנו, בגמרא כתוב שהוא היה שקול. עכשיו זה מובן. שקול. מבחינת הכלל, טוב. מבחינת הפרט, לא טוב. על דרך הנזכר, ובזה תבין מה אמר חז"ל, אחיו שקול היה, וכל צבא השמיים עומדים עליו ממינו ומשמאלו, הנאמר בעניין אחיו המלך, והנה הוא מטמיע, כי הכתוב מספר שהקלות של אחיו היו כחמורות של ירבעם, וחמרו שהיה שקול. אבל העניין הוא, כי במעשיו לא היה שקול, אלא מוטה לקו חובה. אמנם מברינת נפשו היה שקול. חצי הטוב, חצי הרע. ואף על פי שלפעמים הייתה גוברת עליו בחינת הרוח, ועובד עבודה זרה ונפש עצמה, הייתה חצי הטובה, חצי הרע, ולכן השין ברך לא דרך או לגמרי, והיה חפד ששוב בתשובה, אולי ייטיב. לכן אליהו הנביא היה רודף תמיד אחריו להשיבו בתשובה עד שאירח אתו בנבות הישראלי. נו, מצאנו בערך. לכן האדם בימינו הוא גם פרטי, גם כללי. אתה לא יכול להיות רק כללי. חזרת לבית ראשון. אתה לא יכול להיות גם רק פרטי. מה, חזרת לבית שני? גם פרטי, גם כללי. הרב קוק יש לו ספרי כלל, אורות. יש לו ספרי פרט, אורות התשובה. אבל בשביל בספר פרט, פרק י' ז', מדביק אל הכלל.
וגם בספר אורות יש פרטים פרקים, מדביקים על הפרט. ספר עניה, זה גם כלל, גם פרט. יש פסקאות כלל, פסקאות פרט, פסקאות מורכבות. אורות הקודש, זה פרט. אבל יש כמה פרטים, כמה פרקים כלל. אורות התורה זה פרט, אבל גם עם פרטים כלל. פרקים כלל. עולם הפרטי של האדם, הצדקות וחשבון הנפש, ומידות טובות, ועבודת השם. עבודת השם, יומם ולילה, ותפילה בכוונה, ולימוד תורה, וצדקות, ופרישות מן החטא, וצניעות. זיכוך הפרט, זיכוך גדול. וגם הכלל, ללכת לצבא, לגור פה, מה שאנחנו נמצאים פה, זה בשביל הכלל. מה, אין איפה להקים ישיבה? אפשר להקים במקום אחר. וזה, פחות כאב ראש, פחות הוצאות, אבל בשביל הכלל צריך להיות פה. מה, לא נהיה פה בשביל הכלל? מה, זה לא בא בחשבון? צריך מישהו, צריך שמישהו יהיה פה. בשביל הכלל. ישיבת תורת חיים. שהייתה פה, אחרי, בשלב מסוים, חזרו לפה. לא יודע, בצרה הראשונה שעשו הערבים, יצאו, עברו למאה שערים. הם רוצים ללמוד תורה, מה, לחיות פה, יש ערבים, ופוגרומים, וצרות, מי צריך את זה? זה לא עניין אותם כלל, עניין אותם פרט. אנחנו פה בשביל כלל. צריך שני הדברים. נשמת האומה ונשמת היחיד שהיא חלק מנשמת האומה. כלומר, זה לא שני דברים. זה דבר אחד. זה נקרא הפרט מתוך הכלל. איך לגזור את הצדקות הפרטית, הקדושה הפרטית, הרוממות הפרטית, התורה הפרטית, מן האומה, מכללות האומה. הפרט מתוך הכלל. זה לא גם פרט, גם כלל. שני דברים. כליים. קוי. נכון? בעל חיים. חיה, בהמה, וזה קוי. לא. זה הפרט מתוך הכלל. מסילת ישרים, הוא מסביר את זה כמה פעמים. במיוחד בסוף לספר פרק על החסידות, פרק י"ט. איך אדם מתרומם למדרגות, גם פרק י"ח, מתרומם למדרגות עליונות של חסידות, מתוך שהוא מתחסד עם כן דילה, עם הכן של הקדוש ברוך הוא, מתחסד לכנסת ישראל. הוא מסביר. בהתחלת פרק י"ח, בסוף פרק י"ט, מסביר. אבל הרמח"ל זה היה בגלות. כן, אבל הרמח"ל, הוא ידע את הדברים האלה. כל הדברים האלה של הרב קוק. על הכלל ועל הפרט מתוך הכלל. הוא לא המציא. זה נגנז בזוהר ובאריזל. והוא גילה, הגיע הזמן לגלות. והרמח"ל, למה הוא גילה? הגיע קצת הזמן לגלות. הגאולה התחילה לפני 500 שנה. לפני 500 שנה הופיע אריזל. אמר במילים של אריזל, זה מתחיל. המהר"ל, זה מתחיל. רבי יוסף קארו, בלילה מפורסם ליל שבועות, זה מתחיל. בסגנונות שונים אמרו. ולאט לאט, 500 שנה, מתרקם. לאט. עם גירוש ספרד. הגאולה החלה עם גירוש ספרד. אם הספרדים היו יודעים את זה, היו מתאבדים. אין צורך, הם כבר אבודים. זה המהר"ל מזכיר. ש...
הוא מזכיר גירוש ספרד ונצח ישראל במילים סמויות כדי לא להרגיז, שמה שהגויים זרקו אותנו מספרד, זה כדי לומר נגמר, אין לנו כבר מה לעשות שם. זה הייתה גלות מופלאה, אין מה לעשות שם. זה מה שהוא אומר, שלוש משמרות יש בלילה. משמרת ראשונה חמור נוער, משמרת שנייה, משמרת שלישית, תינוק יונק ואישה מספרת עם בעלה. אישה זה אנחנו, בעלה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתחיל לדבר איתנו. איך הוא מדבר? על ידי גירוש ספרד. צורה מעניינת לדבר. אפשר לקבל נצח ישראל המהר"ל איפה שהוא מדבר על זה. במפתח בסוף, זה בברכות ג' ברכות ג' אני אמצא את זה. ככה הוא מדבר, יש סגנונות שונים איך מדברים עם אנשים. למה אין? אישה מדברת עם בעלה, זה דף ג' אז למה זה לא פה? אולי זה בספר אחר, לא. המפתח הזה הוא לא שלם. יש נצח ישראל השמן כזה. עם מיליון מקורות. שלוש משמרות לילה זה ברכות דף ג', לא? מה? כן, לפחות. מה? איזה? של? נו, אני מחפש, לא יודע איזה פעם. יש לך את זה? זה הנצח ישראל עם הרבה מקורות. יש מפתח בסוף כרך ב' ג' סוף פרק י"ח. משמר ג' תינוק יונק משדי אמו. אמר כנגד זה בסוף הגלות יונקים ישראל שנחשבו תינוקות בתורה שיונקים מן שדי אמם הראשונים שנקראים אמם. וזה מפני שלא נתנו להם מנוחה. שישבו במקום אחד והם גולים ממקום למקום עד שנשכחה בבתים הרבים התורה לגמרי מישראל בסיבת הגלות. אחר כך הוא ממשיך. אישה מספרת עם בעלה, חמור נוער, חלק ג', החלק הג' מהגלות, אין שמד, אין שמד, השם יתברך ישמור עמו ישראל מזה, ונוהגים האומות עם ישראל כמו שנוהג הבעל עם האישה, כי האומות נחשבים בעל לישראל בגלות שנאמר, בעלון האדונים זולתך, והבעל כאשר לא תמצא אישה חן ביניו, הוא מגרשה כך האומות כאשר ישראל אינם מוצאים חן ביניהם, מגרשים אותה. הוא לא כותב ספרד, אבל זה הגירוש. זה גירוש ספרד. הגויים הם הבעל. הם מגרשים. אבל כתוב אישה מספרת עם בעלה. מוסתר. הקדוש ברוך הוא האימא. אמרתי קודם, הקדוש ברוך הוא הבעל. דרכם. אז הוא רומז. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. טוב, אשרינו שזכינו. אנחנו פה, כלל ופרט הוא כלל, פרט הוא כלל ופרט, כלל שצריך לפרט, פרט שצריך לכלל, כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. ברוך השם, שאנחנו חוזרים להיות כלל, ברוך השם. עד כאן.